התעשייה הביטחונית זה, אז בוא נגיד, זה כמו מנוע הצמיחה של המשק באיזשהו כיוון, כמה שעצוב להגיד את הדבר הזה, שנשקים בסוף זה מנוע הצמיחה של המדינה. אנחנו רואים עלייה במחירות של הנשקים החוצה. אני רואה פה נתונים, לצורך הדוגמה, אני רואה שהשנה שעברה זה הסתכם ב-14.8 מיליארד דולר, עליות של 15% לעומת 2023, מאז 2020 עלייה של 50% ביצוע נשק. אגב, חלק ממה שקורה בעולם מול צרפת נקודתית, שצרפת החרימה אותנו באיזה אחד הסלונים של תצוגת הנשק והכל, זה פחות מנושא, את יודעת, בסוף, יש איזו אידיאולוגיה שנקרא, על רגל אחת, הקומוניזם, שאומר בסוף, איפה הכסף? ברגע שאנחנו נוגעים להם בכיס, אנחנו מדברים על זה הרבה מאוד, על העניין הזה שעל אף האמברגו נשק, ובכלל החרם, אפשר להגיד ככה, חרם הנשק שעושים עלינו בעולם, עדיין המחירות של התעשייה הביטחונית שלנו כאן הולכות וגדלות בתקופה הזאת, אז יש דברים שזה מה שנקרא יותר למראית עין אולי, זה גם למראית עין, וזה גם, את יודעת, כי אנחנו בסוף גם צרפת היא ציונית נשק מאוד גדולה, ואנחנו נוגעים לה בנתח שוק שלה. בסוף ישראל, כמה שכאילו, את יודעת, זה המצב. אנחנו גם, יש לנו לא רק נשק, אנחנו גם מתרגלים איתו, אנחנו גם רואים את הביצועים שלו, יש לנו מה להראות. צרפתים, מלחמה האחרונה שלהם, אני לא בקיא כל כך בהיסטוריה מתי היא קרתה, אבל בישראל אנחנו פה רואים גם בעזה, גם בלבנון, גם בסוריה, גם באיראן, מטוסים, רובים, כל מה שצריך. בקיצור, מבינים מי הבוס באזור. מבינים מי הבוס.